מזמור סמך, למנצח על שושן עדות, מכתם לדוד ללמד, בהצותו את ארם נהריים, ואת ארם צובה, וישוב יואב, וייך את אדום בגי מלח, 12 אלף. אלוהים זנחתנו, פרצתנו, ענפת תשובב לנו. הרעשת ארץ פצמת, רפה שבריה חימת. הראית עמך קשה, השקיטנו יין תרעלה. נתת לרעך נס להתנוסס, מפני קושת סלע. למען יחלצון ידידיך, הושיעה ימינך וענני. אלוהים דיבר בקודשו, אעלוזה אחלקה שכם, ועמק סוכות אמדד. לי גלעד ולי מנשה, ואפרים מעוז ראשי, יהודה מחוקקי. מואב סיר רחצי, על אדום אשליך נעלי, עלי פלשת התרועעי. מי יובילני עיר מצור, מי נחני עד אדום? הלא אתה אלוהים זנחתנו, ולא תצא אלוהים בצבאותינו. הבה לנו עזרת מצר, ושב תשועת אדם. באלוהים נעשה חיל, והוא יבוס צרינו.